Marmoset. Any Marmoset? Is it Marmoset? Look at Marmoset. Marmoset. There, on the floor, on the ground. Where the rocks are. Where the rocks are. I think they are Marmoset. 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 Oh, yeah. Oh, yeah, in the rabbits, the rats. אבל תיסע, אז הם יראו. אבל הם לא יכולים לראות את זה, זה, עכשיו יראו. עכשיו הם יראו. עכשיו עצור, תן להם לזה. But we didn't get to see, these are very rare. Only see the zoo. עכשיו ייתנו לנו יותר ממה שמגיע לנו. אמרתי לך, כן, אהלן, מה העניינים? Here, see, look here. אנחנו בעין גדי, הם משתגעים מהאיילים ומהשפני סלע. איזה התלהבות, כן, מה? יש משהו מיוחד? Look here. כלום, הם באו לקחת ממך מפתח? הם באו לקחת ממך מפתח? אז עזבי את זה, שיבואו ויקחו. Because they are too shy, then today nobody, so they come out. They tend to come out when there's nobody. Maybe because of the rain. גם לימית יש סתימה. They are quite scared of people. טוב, זה, אני חושב שאני אדבר עם בני. See all the caves? זה עכשיו You לא. see all the caves? זה לא חומר, זה שמה. הוא לא עשה בסדר ובגלל זה הסתימה, זה לא חומר. הכל פתוח. המשחק של הזה הוא לא טוב שם. אני אדבר איתו. אני אדבר איתו, מה, הוא יבוא עכשיו? הוא לא יבוא עכשיו. טוב, אני אדבר איתו. טוב, יאללה, ביי, אני אחזור אלייך, סלילי. אוקיי. סע עכשיו מהר קצת, סע מהר. אנחנו נעשה סיבוב ואנחנו...